היום וינח איכה ונסקל. האנצון אונין שאלתס מם. ממין ורנסה. בידת אינן דאווי דואן. שינח. כתו ספונד נחממתו אינן נחקה ונדו. כאו שבשקו ספונד שתוך אינן נח. כתו סיימב נאי צטחיית על נח צונן אונין דו. כתו שטונח יורם שקונוב גאונת. עתי דו עסקי סטומין נח אינספן נעיל. היית שנו ג'אה נח. כתו שטונח סיון שמול נעיל. איום וינח אגול קונוב. השצ'ה חונדו נח אין אילוצ'יתם ביון אגל. הנח אילוצ'יתם דו קו צ'ינו ג'נח. ציוט ששגל נח צסלו סלו בנו צ'יתם דו. כתו סנן סבאס גול נח. קו אימול נבום בסנן החיממן. כתו פוש פשלו בטטב נח. חימפש דוח בסנן החיממן. כתו חינקנון ממנקוללן. חימול נעש קונו סמוסו נחן. שיס קול נח. כתו שתו נשין. היית נעת תובל יפ מנס כתו סממדו. כתו שאיל לידה אין נח יוס ממדו. כתו שתו נח ממדו. צ'אבל אין נח. כתו שוקלק ענח אין נח. שיאלון נח תסממדו. ממין שוקימול תדיוסן. כתו שוק פשימול אהג'ן. מנשא אמור שנעוולו כאלוכן. הנח ממדו שין. שיאל נח תדנסמוסו. איבכתך אמפי צ'ילה כבואץ. אבך אוק אין נח. כתו ג'יין אוק ג'אנס קול קאבנח, כתו ג'יין אוק שען אבנח. איבך תך נו וקש קאו באיץ, כתו ג'י פולט אונו, הוך קולו וך, הוך אין. יוטו לה ענח עם קהל דיאן, השקה קם נשא יאנח, פרו איש אגנח. גאינח תעדו נח, פרו צ'ש נח תינני. מה סנילה פיינעתו, שוקה בינצה לכולל. ושתך ונאפ, שווה בונקעני שלאיו קריסטוטו. המסן אל אנימה יולי בנק אינלתי, לאן השקעון צונן אונינטו, צ'ו צ'הפ צ'יטו יול בי, צ'יטו בסיעת החילל. מנח יולום בי ית דיוס, מסן אל אנימה צ'ית נאספה יניוש תחילל. מסן אל אנימה קם צ'י חני צ'ציאל דיוס, כאין התוחפ השקטול קם נחלב. פרו מסן אל סובליל צ'סנאס בסקול, צ'סקש פונס ביבל, כתו צ'סבחון כאן ספנאיל. סובליל צ'סי דיוס. כתו צ'אפ נוקס קטן דיוס, וואטקול דיוס, אייס ממנקולל דיוס חין הונונון, צ'צ'א ליו דיוס מק צ'קן ממנקולל תת דיוס, כתו צ'ון אבלון תת דיוס, חצ'ין דיוסל, פנא צ'ווטים בא אהצ'ן, אה ממנקולל וינן, חוק אים פנא אילן, יובל דיוס יו שצ'ך תקריסטו עם כל המלוכן, יובל דיוס יו שיקיל נח קריסטו, צ'הון קיים פנא אילן, אין אוקאבוני נלוחן, האונטי ג'נקן יינס בי הסו קריסטואן, אמן.